האגן הגדול הינו נדיר מסוגו, אחד משני אגנים הקיימים בעולם כולו. הדימויים שעל האגן משקפים באורך ריאליסטי את חיי האצולה והחברה הממלוכית. איתוריו כוללים דמויות שליטים יושבים על כס מלכות, דמויות אמירים, לוחמים וציידים רוכבים על סוסים ומשרתים הנושאים בידיהם חפצים. לאגן עצמו נועד תפקיד מלכותי, לשמש בטקס רחיצת הידיים של הסולטן. האגן שמוצג במוזיאון והסצנות המאתרות אותו, אינו העתק כמעט מדויק של אגן מפורסם מאותו אזור, שנמצא במוזיאון הלובר בפריז, ומכונה הבפטיסטר של לואי הקדוש. זאת משום שבצרפת הוא הוסב לשמש כאגן טבילה, בו נטבלו מלכי צרפת במאות ה-16 וה-17. לא ידוע עבור מי נוצר במקור הבפטיסטר, אבל ברור שהוא נוצר עבור סולטן או אמיר ממלוכי בכיר בתקופת מוחמד אבן קלעון, גדול הסולטנים הממלוכים. הדמיון בין שני האגנים מעלה את ההשראה שהם נוצרו באותו בית מלאכה. אלא שבניגוד לבפטיסטר, ששובץ בכסף ובזהב, ולדמיותיו פנים אינדיבידואליות וריאליסטיות, האגן שבמוזיאון מספר סיפור שונה ומרתק של יצירה שלא נשלמה לעולם. הדמויות הוטבו בחריטה עדינה, אך לא שובצו במתכות צבעוניות, וטבי פניהן נותרו ריקות. העבודה על יצירה ייחודית זאת, ככל הנראה נעזבה באמצע בשל פגם טכני של סדק שנפער באגן.